איך זה ייתכן שאין הלכות בכל מצב, גם הכי פשוט בחיים? האם זה בגלל שיש ערכים מוסריים מוטבעים באדם מלידה, כך שהתורה לא מדברת על כל המצבים? השאלה לא נכונה. התורה מדברת על כל המצבים שהיו, שיש ושיהיו. יש מצבים שהתורה מדברת בפירוש, יש מצבים שהתורה מוסרת, מסרה למשה רבינו והחכמים, מידות שהתורה נדרשת בהם כדי להסיק במצבים החדשים. התורה לא דיברה על חשמל, על אש, אבל יש מידות שהתורה נדרשת, 13 מידות, למד בית מידות, וגם סברות. בגמרא יש הרבה סברות, אבל סברות ישרות. איך אני יודע מה סברה ישרה או ישרה? תלמד גמרא, תלמד ראשונים, תדע מה סברה ישרה. הכל נכתב בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה. כל השאלות שתהיינה עד סוף כל הדורות, כולן נמצאים הפתרונות בתלמוד הבבלי. הכל יש שם ברוח הקודש עצום, רבינה ורבשי סידרו. זה היה מתוכנן מראש על ידי ריבונו של עולם, הרע לאדם הראשון, דור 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 שב, דור דור וחכמיו, סוף הוראה, תפסק האחרון, רבשי ורבי. כל הבעיות, יש אומרים לא נכון, אמר פרופסור לבוביץ', המציאות היום בארצנו, היא לא הייתה מציאות בגלות, ולכן אי אפשר לגזור מהגמרא פתרונות לבעיות של היום. אבל הגמרא זה לא המצאה של האמוראים, זה בנוי על המשנה, ולמשנה זה לא המצאה של התנאים, זה בא ממשה מסיני, כמבואר בהקדמת הרמב״ם למשנה. מאשר לשאלה השנייה, האם יש ערכים מוסריים מוטבעים באדם, כך שיש שאלות שאין צורך לדבר עליהן, בוודאי, דיברנו על זה הרבה פעמים. דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ זה מוסר טבעי וזה שכל טבעי, אבל יש דברים שמתרוממים מעבר לשכל הטבעי ולמוסר הטבעי. בשביל זה אנחנו צריכים תורה, וגם אולי השכל הטבעי שלי מעוות, התאבט, וגם המוסר הטבעי התבלבל. צריך תורה כדי לאשר. וגם לפעמים זה מוסר טבעי, אבל אם יש פסוק עוד יותר טוב, אומרת הגמרא, דבר שאפשר ללמוד מסברה, בכל זאת לפי פסוק. כאדם שולח לרב, הרב יש לי שאלה, למדתי ככה וככה, ואני חושב שזה ככה, אבל באתי לשאול את הרב, למה? לקבל אישור, הרבה יותר טוב ויותר נפלא. שאלה ב', האם מותר להיות עורך דין בארץ ישראל מתוך ידיעה שהחוק הישראלי לא בהכרח הולך לפי התורה? גם פה יש הנחה לא נכונה. גם אם החוק הישראלי הולך על פי התורה, אסור לדון על פי,
אסור לדון בחוקים של גויים, בהכרעות של גויים, אפילו כשדיניהם כדינינו. הם פוסקים אותו דבר. אם הם לא פוסקים אותו דבר, ודאי אסור, גזל וכו'. גם אם הם פוסקים אותו דבר. מה אכפת לך? פוסקים אותו דבר. אומר הרב קוק, בשמונה קבצים קובץ בית, התוצאה היא אותה תוצאה. אבל המניע הוא לא אותה מניע. המניע של התורה, בכל החוקים והמשפטים, שיהיה צדק, שיהיה יושר, שהשכינה תשרה, בכל העניינים העולמיים. אבל המגמה של החוק אצל הגויים, לפעמים זה נקמה. עשית דבר כזה, תחטוף. חוקת חמורבי. אם המהנדס בנה בית והוא נפל על הדייר, באמת, הורגים את המהנדס. אם נהרג הבן של בעל הבית, הורגים את הבן של המהנדס. נו באמת, חבר'ה. זה חוקי חמורבי, זה חוקי חמור רבי. הוא חמור הרבי הזה. ועוד אומרים לנו שמשה רבינו למד מזה. אם כן, מי שגונב חייב מיתה. ככה לא יגנבו. באמת, מה זה אסור לגנוב וזה חמור? בשביל זה להרוג אותו? אגב, יש רמז לחוקי חמורבי. אמרו אחרי יוסף לפרעה, אשר נמצא הגביע יומת. זה לא על פי דין תורה, זה על פי דין חוקי חמורבי, אבל ככה פסקו במצרים. לכן המניעים שלהם זה לא אותם המניעים שלנו. הפילוסוף המדיני האנגלי המפורסם תומאס הובס שם לב, יושבים בבית הסוהר בענישה חמורה על עבירה קטנה ועל עבירה גדולה, עונש קטן. צריך שיהיה פרופורציונלי. יפה מאוד. אבל מה תהיה אמות המידה? יפה מאוד. אמת המידה תהיה מה חוקי, מה לא חוקי, מה מוסרי, לא מוסרי, מה שמועיל לכי הרבה אנשים. יפה מאוד. רק נשאר לנו להגדיר מועיל באיזה מובן? רוחני? כלכלי? משפחתי? באיזה מובן מועיל? בית. אדוני הפרופסור, קוראים השיטה הזאת utilitarism, תועלתנות. האם מותר להרוג תינוק אחד כדי להציל מיליון אנשים? לא. למה לא? אחד ניזוק, מיליון ניצלים. זה מה שאמרת? לא, לא אמרתי את זה. כן אמרת את זה. בוודאי שזה מה שהוא אמר. אבל השאלה היא אם אפשר להיות עורך דין בארץ ישראל. בוודאי. להציל השוק. אדם בא בלי עורך דין, אוכלים אותו חתיכות חתיכות. הוא לא יודע מה לומר, הוא מתבלבל. לפי הלכה, אין עורר דין, אל תעשה דברה אחרי הדיינים. אבל הוא לא יודע, בשביל זה יש דיינים. הדיינים מסבירים טענות שלך, שלך, שלך. רק לפעמים יש אדם, הוא כל כך פשוט, אדם פשוט, לא יודע לדבר, לא יודע להתבטא, לא חושב על כלום ולא זה, מתבלבל. אז מותר שיהיה מורשה. מורשה מדבר בשמו. אבל עכשיו, אם אדם אין לו עורך דין, אוכלים אותו. אז צריך עורך דין שיגן עליו. אבל יגן בצדק וביושר. לא שהוא עושה דברים, עבירות חמורות, ועורך הדין מחלץ אותו מן המצר, חס וחלילה. אז אם אתה עורך דין, אתה צריך לבדוק האם מה שאתה עוזר זה דבר אמיתי וצודק.
אם לא, תגיד לבוס שלך לא, יזרוק אותך, תזרוק אותי. ואתה עצמאי, ואתה עושה מה שאתה רוצה. אל תקבל תיקים כאלה להגן על הפשע והעוול. הנה יושב פה הדיין, הרהג, אוריאל, יש מה להוסיף על מה שאמרת? מה? זה ארוך. בבקשה. מה? פעם אחרי. יש לך עורך דין שיגן עליך? על הסירוב החמור הזה? זה ארוך. שרי פקודה. האם מותר לאישה להיות עורכת דין? יש הרבה נשים, אם אין לה עורכת דין, היא מפחדת לדבר, היא מתבלבלת. היא צריכה עורכת דין, שתדבר אל ליבה, שתקשיב לליבה, שתעזור לה. אחרת היא לא מעיזה, היא עדינה מדי. אז כדי להציל השוקה כזאת, צריך עורכת דין, מה נעשה? או טוענת רבנית, אותו דבר. כן, רצה לשאול. אתה מדבר על אדם שטבעו אותו, כי אסור לטבוע בן אדם בבית דין להכרעות של גויים. אבל אם הוא טובע אותך לשם, אתה חייב ללכת. ובסוף פוסקים לך, מה שאתה אומר, פחות ממה שאתה אחר בפי הלכה. אתה אומר, סליחה, זה לא על פי הלכה. כך, אני לא רוצה לגזול. חז"ל אומרים, הגמרא סנהדרין, הגמרא ידועה. שני אנשים יוצאים מבית הדין, אחד קיבל כסף, אחד שילם, שניהם רוקדים. זה שקיבל, הרי קיבל. ומה ששילם, הצילו אותו מגזל. פעם אני זוכר, בא אנשים דין תורה, אמרתי, אתה חייב לשלם 86,000 שקל. טוב, תודה רבה. השני אומר לי תודה רבה וחיוך, וגם הוא אומר לי תודה רבה וחיוך. זה צדיק. מה? שופט בבית משפט. כן. ודאי שלא. השופט הוא פוסק על פי הכרעות של גויים, הוא לא יכול להיות. ככה פסקו כל גדולי ישראל. רב שבירה, רב ישראלי ועוד ועוד. אבל יש כמה שופטים ירי שמיים שכתבו מאמרים שזה בסדר. אז זה נאמר, נו באמת. הם בדרגה שלהם, עדיין שלהם. הטענות שלהם לא קבילות. אני מבין, הם אנשים ירי שמיים טובים, הם שופטים. נפטר אתמול שופט. צביטל, היה שופט בית הדין העליון. והוא היה מתפלל בבית וגם בבית ספר, בית כנסת המגדל. והיה קורא בתורה, היה בעל קריאה נפלא. כשהייתה פרשת משפטים, פרשת שופטים, הרב מנהר אמר, אתה לא קורא. איך הוא יקרא דבר שעושה להפר? רש"י מביא. אלה המשפטים אצלנו לפניהם, לפניהם ולא לפני גויים. והרמב״ם אומר בסוף הלכות שופטים, איך כתוב? לא, פוגע ב... מה? מרים יד בתורת משה. כאילו זה יותר טוב מתורת משה. החוק שיש בארץ, חצי טורקי, חצי אנגלי, שיש אותנטוטי, וזה התמצאות, זה חילול השם. מה זה הנשמה? זה נכון שלפעמים צריך להציל מה שאפשר להציל, אבל מצווה הבאה בעבירה. מה? בשביל כלל ישראל,
גם הם לא יכולים לעשות הרבה. הם לא יכולים אלה לפסוק על פי תורה. הם כבולים לחוקים. שהם החוקים לא של תורה. העורך דין, זה מה שאמרת. לשים מה שאפשר לשים. מה זה הנשמה ואיפה היא נמצאת? איך? אם היה פה הייתי אומר לו, שאלה טובה, נשמה. הנשמה זה לא דבר גשמי. זה דבר רוחני. אז זה לא תופס מקום. ולא משקל. יש עשו ניסויים. שקלו אדם לפני שהוא ימות. שקלו אחרי שהוא מת. חסר 10 גרם, זה משקל הנשמה. אז זה נאמר. שטויות. אולי בינתיים, זה... אדם, איך אומרים? הנוזלים מתאדים. הבנים. הנשמה, אין לה מקום. אמנם הפילוסוף הצרפתי דקארט טען שהנשמה היא פה, בהיפופיזה. יותר את המוח. איך הגיע למסקנה הזאת, אני לא יודע. באמת, איזה שטויות. הוא היה פילוסוף גדול, אבל גם הוא אמר שטויות, מה אפשר לעשות? אין פילוסוף בארץ אשר וזה הולך איתה. הנשמה אין לה מקום. כתוב בגמרא ברכות, דף יוד. מה נשמה ממלא את כל הגוף? אף ריבונו של עולם ממלא את כל העולם. מה לאכול ארץ כבודו? איפה ריבונו של עולם? שאלו את הילד, רבי נחמן מקוצק, שהילד, מישהו שאל, איפה ריבונו של עולם? איפה הוא? הוא אמר, איפה הוא לא? איפה הוא לא? מה לאכול ארץ כבודו? וגם הנשמה, מה לאכול הגוף? קדושת הנשמה. הוא שואל, מה זה נשמה? אנחנו לא יודעים. תוסיף ברשימה שאתה לא יודעים. נשמה. חלק אלוקה ממעל. בתניא כתוב, חלק, זה פסוק, מוסיף את המילה ממש. שלא תגיד, זה מליצה. לא, זה חלק אלוקה ממעל. לא חלק אלוקים. חלק אלוקה. הכוונה, האור האלוקי שבעולמים. אור אלוקי בעולמים. כל דבר יש אור אלוקי. אחרי תראו הוא מתקיים. איך השולחן מתקיים, איך הכיסא, איך הפיל, איך העכבר, איך הצמח. כל דבר יש חיות אלוקית. חיות קטנה בדומם, צומח, חי, מדבר. אדם מישראל. יש חיות אלוקית, ואתה מחיה את כולם. והחיות האלוקית הזאת נקראת נשמה. גם הנשמה. מתגלה באופנים שונים. כמבואר ברמב״ם, 8 פרקים פרק א', וכמבואר במדרש רבה, מדרש רבה, בהתחלה, נפש רוח נשמה חיה יחידה. איך בלעם הגיע לדרגת נביא בלי שלמד מסילת ישרים. שאלה מעניינת, נשמור את זה ליום חמישי. שכוח. לא יודע למה זה תמיד. איך אדם יכול לרכוש ביטחון עצמי? תשובה, בשביל מצב ביטחון עצמי. איפה כתוב בתורה? ואומר השם וזה נאמר, דבר ישראל, ביטחון עצמי. מה זה מועיל ביטחון עצמי? זה שהוא בטוח מה שהוא עושה. אוי ובוי אם הוא בטוח מה שהוא עושה. וזה עושה הרבה טעויות. אז אין לו ביטחון עצמי. שואל חברים, שואל רבנים, שואל אחרים, אין לו ביטחון עצמי. שכוח. אין הכוונה שהקצין באמצע הקרב יורים עליו. המפקד מה עושים? רגע. אין לי ביטחון עצמי. אני מטלפן למפקד. פה צריך להחליט מהר, מהר. בכוח נפש מחליטים מהר. הגריז. כל שאלה, דן, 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 שאלת בכוח נפש, מי אדוני? לא חומרה.
לא כתוב שר ביטחון עצמי. יש גם קצינים בלי ביטחון עצמי. עוד פעם, לא באש הקרב. גם קצינים גבוהים בלי ביטחון עצמי. מתייעצים, שואלים, דנים. שלמה המלך לא היה ביטחון עצמי. כתוב הזקנים. היועצים השכנים של שלמה המלך. היה שואל אותם. בסוף הוא מחליט לבד. אבל הוא מתייעץ איתם. אתה יותר חכם משלמה המלך, שואל ביטחון עצמי. רחבעם שאל את הזקנים, אמרו לו מה שאמרו, צפצף עליהם, שאל את הילדים, זאת אומרת החבר'ה שלו מהסניף, אמרו לו, זה, הרס את הכל. הם לא ילדים, הוא היה בן 41. אז גם היו בני 41. יחסית, הזקנים היו ילדים. אז זה לא נקרא להתייעץ. להתייעץ בתורה כזאת. איפה צריך ביטחון עצמי? ביטחון עצמי, זה הצגות. מה, איפה זה קשה? יש לו דימוי עצמי נמוך. אז שיסביר לעצמו שאם יש לו דימוי עצמי נמוך, הוא גבוה. ככה הוא יעשה תשובה, ככה יתעלה. אבל מי שיש לו דימוי עצמי גבוה, אז מה יהיה איתו? אני לא מדבר על מי שיש לו בעיה פסיכופתולוגית. לא עזר לדבר. אני לא דימוי עצמי נמוך. אני מכיר הרבה אנשים עם דימוי עצמי נמוך. מאוד מאוד. ועשו נפלאות. אנוכי אפר ואפר. די נמוך. אה? אנחנו מה? זה נמוך. אנוכי תולעת ולא איש. חרפת אדם ובזוים. כלומר, אני, החרפה של המין האנושי והביזיון של עם ישראל. דימוי עצמי נמוך. רוצים עוד דוגמאות? היום למי סיפרתי? לא זוכר. יש לי ספר. שכחתי שם הספר. הכי נמוך. איך תלמידי החכמים? אין להם ביטחון עצמי נמוך. דימוי עצמי נמוך. ומי שיש לו דימוי עצמי נמוך, הוא עושה תשובה, הוא מתעלה, אבל יש לו דימוי גבוה. אז מה יוצא לנו מזה? הוא יכול להיות מנהיג. כן, להיות מנהיג ולעשות טעויות. היטלר אמר, אגב, אתם יודעים איפה הוא למד לדבר בצורה מלהיבה? בתיאטרון. ניסה לעשות פוטש בצוהר, למד תיאטרון, מדבר בצורה תיאטרלית. איני פליפס כדי פולד! הבנתם? לא, גם אני לא. הקיצור, אז הוא אמר, אני צריך חבל הסודטים. 700 גרמנים לשם, אם אתם יודעים לי, אז יש שלום 1,000 שנה. טוב. כך אמרו בוועידה, הגרמנים אמרו שעים, והאיטלקים שעזרו להם להרשיע, אולי חסרו ביטחון עצמי, שיהיה עוד רשע, האנגלים הפחדנים, והצרפתים שעזרו להם לפחד. מתוך ביטחון עצמי, הסכימו, חתכו את צ'כוסלובקיה, ירד מן המטוס צ'מברלין, ראש ממשלת אנגליה, I bring you peace. אמר לו צ'רצ'יל, you bring a piece of paper. אתה מביא חתיכת נייר, אתה לא מביא שלום. אין עוד יותר מדי ביטחון עצמי. אתם לא יודעים מה זה גרמניה? אתם מטורפים על כל הראש? לא, היום נולדו הגרמנים. שכחתם מלחמת העולם הראשונה? שכחתם מלחמת הגרמנים נגד הצרפתים 1870? שכחתם? שכחתם של יוליוס קיסר כותב הגרמנים אכזריים. אתם יכולים לסמוך עליו שהוא היה אכזרי. יצא ידי חובת אכזריות. וזה חלומות. אז אדם לא צריך להיות ביטחון עצמי, אדם צריך דימוי עצמי נמוך, וכולו. הרב שלמה יוסף זווין, גאון עולמי, שמעתי שיעורים שלו, יש לו נייר, הוא קורא מילה במילה. אמר לי, חבר, אני מאוכזב ממנו. אמרתי לו,
אני סבר הצלם. הוא לא יודע לדבר. אז הוא קורא מן הנייר. אז מה אתה רוצה ממנו? מה צריך? נועם? אז הוא קורא מן הנייר. הרבה אנשים אומרים לי, אני צריך לדבר בציבור, יבריד, אני מתבלבל וגיבריד. תכתוב על נייר. מה אסור לי? מה, יגידו, מה אתה... כדי לא לבזבז לכם זמן. רשמתי על נייר. יפה מאוד. תמיד ברדיו, אנשים שאני מתאים שאלות. בלה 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 בלה. נתמצת חמש מילים. אומר המנחה, אנחנו מבקשים, הנה המאזינים, להכין בכתב מה שהם רוצים לומר. לפעמים שמאזינים קוראים מנייר, קצר ולעניין. אני מקווה שאף אחד פה יש לו דימוי עצמי גבוה. יש לו דימוי עצמי גבוה, שילמד תוספות אחד. ירד לו הדימוי עצמי, מהר. ואם זה לא יורד, עוד תוספות אחד, עוד תוספות. תראה, האפס הזה, נו, דבר. רוב האנשים הרבה אנשים עם ביטחון עצמי לא יסיעו בקורס קסינים, והרבה בלי ביטחון עצמי יסיעו. איך קראו מי שייסד את הפלמ"ח? יצחק שדה. הוא כותב, יש הרבה גיבורים בעולם שהיו פחדנים. והם היו גיבורים, הצליחו דברים עצומים, אבל הם פחדנים. יכול להיות שהוא כותב את זה על עצמו, אני לא מכיר אותו אישית, אבל לפי התמונה, זה יקים קטן קטן, הוא נראה פחדן. אז מה? הוא פחדן, הוא אמר, גיבור אני. מה הבעיה? הוא לא יודע אם מתאים לקורס קצינים, התייעץ עם החברים. התייעץ, הוא מתאים לקורס קצינים, התעקש. אז שיתקבל. היה אחד, שלוש פעמים דחו אותו. בסוף נעשה רמטכ"ל, איך קראו לו? אחד גבוה. מופז. מה? לא יודע אם היה לו ביטחון עצמי. הוא חשב שהוא מתאים לזה. איך הוא הגיע למסקנה? אני לא יודע איך הוא הגיע למסקנה. לא. יכול להיות. יכול להיות שהתייעץ עם החברים. מה זה מאמין בעצמו? אולי זה אמונת תפילה. כמה אנשים מאמינים בעצמם, לומדים איזה מקצוע, לומדים איזה דבר, ובסוף מתמרחים כל החיים באפס. כי הוא חושב שהוא מתאים לדבר הזה. לא נכון. החברה לא מקבלת אותו. זורקים אותו מן העבודה, לא מקבלים אותו לעבודה. מה זאת אומרת הוא מאמין? אנחנו מאמינים בשם, זה בטוח. עוד כמה דברים מאמינים. למה אני מאמין שיש לי כישרון להיות רופא? או רופא שיניים? מנין האמונה הזאת? לא. אם אני אאמין שאני יכול להיות המוצרט הבא, אני אהיה המוצרט הבא. אין בעיה, רק כשאתה מדגן, תודיע לי שסגור את החלונות. שלא לשמוע. מה? אני אהיה מוצרט אם אני מאמין שיהיה מוצרט. מה זה שייך? אלא צריך בירור אמיתי. מה אני מוכשר? מה אני לא מוכשר? ובשביל זה צריך להתייעץ עם אנשים יותר חכמים ממני, או חברים כמוני. יש דברים, יש ביטחון עצמי. שאני יהודי, ביטחון עצמי. צריך לשמור תורה ומצוות, ביטחון עצמי. ארץ ישראל זה מיוחד. וזה יש לי ביטחון עצמי. יש לי גם ביטחון עצמי שיש לי נשמה טהורה. יש לי גם ביטחון עצמי שאפשר לעשות תשובה. הרבה דברים יש לי ביטחון עצמי. וזה לא ביטחון עצמי אישי. זה ביטחון עצמי כלל ישראל. אחרי שאדם הוא מלא קדושה, מלא טהרה, יכול להיות. היה אחד שלא ידע מה לעשות. שאל את ריבונו של עולם מה לעשות. זוכרים משה רבינו? זה לא ביטחון עצמי. הוא לא ידע. אז מה? אז הוא יפגין שהוא יודע? הוא לא ידע. נקודה. לכן לא לבעל שאין ביטחון עצמי. יש לו, אין לו.
דימוי עצמי גבוה, לא, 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 לא. לא לשים לב לדברים האלה. ויש לי הפתעה בשבילכם. היה פעם אחד שגר בפסחים נון עמוד א', שמת. אחרי שהוא מת, הוא התעורר. אמר לו, אבי, נס, נס, חשבנו שהיית מת. הייתי מת. אז תספר מה ראית. הייתם מתים לדעת. אם כן, ראיתי עולם הפוך. עליונים למעלה, תחתונים למטה. לא, עליונים למטה, תחתונים למעלה. כלומר, אנשים שפה, הם, איך קוראים לזה היום? במעמד סוציו-אקונומי גבוה, שם הם על הרצפה. ופה אנשים ממש עושים נמוך, שם הם למעלה למעלה. אמר לו אביו, עולם ברור היית. אז יש הרבה אנשים פה בעולם הזה, מבריקים, חכמים, נראה שם. ונראה גם להפך. מה יהיה? יש הפתעות שם, דין אמת. אז לא, השם יראה לעיניים, אדם יראה ללבב. יש הרבה אנשים חסרי ביטחון עצמי, שעשו דברים מופלאים למין האנושי. יש כאלה מנופחים מעצמם, גררו לקטסטרופות. עושים רשימה? לא, לא לצייר אנשים. מה השעה? מאוחר. טוב.